היי וברוכים הבאים לעוד פרק של בתהליך, זה הפודקאסט שמאמין שאנחנו תמיד בתנועה, אין רגע שבו הגענו, ותכלס תמיד יש עוד לאן להתקדם. בכל פרק אני פוגשת אנשים מעניינים, מדברת איתם על שינויים, תהליכים, סיפורים מהחיים, כאלה שאפשר גם ללמוד מהם משהו על עצמנו. אז תרגישו חופשי להצטרף למסע ולקחת ממנו מה שמתאים לכם אל התהליך שלכם. אז היום אנחנו בפרק סופר מעניין, ולכבוד זה הבאתי לכאן את נפאל, שהיא גם מאמנת אישית וגם נומרולוגית. מבחינתי השילוב הזה הוא ממש ממש מגניב ולא צפוי. אז היי נפאל. היי רעות, מה קורה? כיף. בסדר גמור, מתרגשת. איזה כיף שאת מתרגשת, גם אני מתרגשת שאת פה. אז בואי תציגי את עצמך. אני נפאל, אני בת 34, אני נומרולוגית ומאמנת אישית. אני נשואה לרועי ויש לי 3 ילדים קטנטנים, ואני מלווה נשים בתהליכי שינוי, קריירה, בתהליכים של הסבה מקצועית, נשים שרוצות להגשים את עצמן, את הייעוד שלהן, ונשים שרוצות לדעת מה הן יהיו כשהן יהיו גדולות, כשהן כבר גדולות. וואי, משפט מושלם. נכון? ממש ממש אוהבת. אני גם אהבתי אותו. כן. יצא לי כזה בשלוף. זה פשוט יוצא בול כזה, כן, מסביר את עצמו. ממש. אוקיי, אז בואו נתחיל בעצם לספר בעצם איך אנחנו מכירות. אז אני ונפאל בעצם למדנו קורס אימון ביחד, ואני חייבת להתוודות בפנייך של כאילו איך זה היה מהצד שלי. אנחנו עכשיו קולגות, אבל לאורך הקורס לא ממש יצא לנו כאילו להתחבר. בסוף אני אהבתי והייתי בסדר עם כולם, אבל איכשהו יצא שדווקא לא ממש יצא לנו כזה להתחבר ולשבת ביחד במשימות, שזה מוזר, כי זה היה איזה שנה ומשהו של קורס. נכון. אבל אני זוכרת שכזה, שכולם הציגו את עצמם, אז כל אחד כזה בא ומספר את הסיפור חיים שלו, ואז ברגע שאמרת שקוראים לך נפאל, ואת נומרולוגית, אמרתי, מה, עליה, ואני כאילו, אני באתי עם כל הציניות שלי, ואני יכולה, יש לי מה להגיד על כל אחד, ואני רק יושבת כזה בשקט וחושבת את הדברים הביקורתיים שלי. אז כשבעצם כתבת לי שאת רוצה לבוא, כשהקלטת את הפודקאסט וכזה דיברו איתי אנשים מהקורס, אז אמרתי, קודם כל ברור, מגניב וזה כיף. ואז הרגשתי שיש איזשהו כאילו פיל בחדר כזה של כאילו, רגע, איך אנחנו עומדות לדבר על הקטע של הנומרולוגיה, וכאילו, בסוף כן דיברנו על זה ופתחתי את זה. ובעצם אני רוצה שאנחנו נעשה את זה כאן באופן הרבה יותר מעמיק והרבה יותר כיפי. אז למאזינים שלנו, מי שלא יודע על נומרולוגיה, רוצה לספר איזה כמה מילים? כן. אז הנומרולוגיה זו בעצם תורת המספרים. על פי הנומרולוגיה לכל מספר יש תדר אנרגטי, תכונות משלו, ובעצם על פי תאריך הלידה שלנו, השילוב המספרי בתאריך הלידה שלנו יוצר סוג של צופן, שככה על פי הצופן הזה, והמפה הנומרולוגית של אותו אדם ספציפי, אפשר להבין מה הפוטנציאל שהוא הגיע איתו לעולם, מה תכונות האופי הדומיננטיות שלו, איך הוא יוכל להביא את עצמו לידי ביטוי, באיזה טיימינג אישי הוא נמצא, באיזה שנה, באיזה חודש אישי, ואפשר להבין גם לגבי שליחות וייעוד, ועוד המון דברים אחרים שככה אפשר להבין ממפה נומרולוגית. אז קודם כל בא לי לשאול אותך בעצם, איך זה מרגיש בתור מישהי שזה המקצוע שלה, זה הייעוד שלה, לבוא ולשמוע שכזה יש מישהו שחושב משהו אולי טיפה שיפוטי על זה. אז קודם כל, חשוב לי, כאילו, אני ממש רוצה להגיד שאת פתחת בזה שאמרת שבקורס לא יצא לנו לעבוד כאילו לא יצא לנו לתרגל ביחד, ואני באיזשהו, כאילו, לא יודעת למה אני מרגישה ככה, אני ממש הרגשתי את הסלידה שלך. אבל אני לא יודעת אם זה הגיע ממקום שיפוטי של נומרולוגית, ותייגת אותי כנומרולוגית, כזה, ואולי היית קצת סקפטית לגבי העולם הזה, אבל הרגשתי שכזה, היה לנו, לכל אחת היה חיבור עם אנשים אחרים, אבל בינינו לא היה יותר מדי חיבור. אז כן, גם אני הרגשתי את זה מהצד שלי, ואיך זה מרגיש להיות, מה שאלת? איך זה מרגיש להיות נומרולוגית? לא, בעצם איך זה שמישהו בא ואולי מביא איזושהי עמדה שיפוטית כלפי מה שאת עושה, ובסופו של דבר זה הדבר שאת הכי מאמינה בו, שאת משתמשת בו. נכון, אז אני חייבת להגיד שגם אני בעברי הייתי מאוד סקפטית וצינית לגבי כל עולם הנומרולוגיה. כל פעם כשהייתי שומעת נומרולוגיה הייתי בטוחה שזה מישהי שהיא גם מתקשרת בטח, והיא מבינה במזלות והיא גם אסטרולוגית, ואחרי זה רק הבנתי שנומרולוגיה זה משהו אחר לגמרי, לא כל מי שנומרולוגית היא גם מתקשרת, זה 2 עולמות שונים, ואני מבינה את המקום הזה של הסקפטיות. אני גם הייתי במקום הזה, אני בן אדם מאוד רציונלי, במהות שלי אני עובדת מהראש, ואני חושבת, והראש שלי עובד מאוד מאוד חזק. וגם אני, כשהתחלתי ללמוד נומרולוגיה, באתי כזה בחצי. באתי במקום שמצד אחד מאוד רוצה לשמוע ולהבין קצת יותר על העולם, אבל ממקום שגם מאוד כזה, רגע, אני בוחנת את זה עדיין. ולאט לאט פשוט התאהבתי. העולם שאני הגעתי אליו, כאילו, הגעתי לזה מאמא שלי. אמא שלי גם למדה נומרולוגיה בעבר.
ובזמנו היא סיפרה לי קצת על עולם הנומרולוגיה, וגם אני הייתי כזה צינית לגבי זה, ואז אמרתי כזה בחצי צחוק, אני זוכרת, שאמרתי, אולי גם אני אלך ללמוד, אולי אני אלמד קצת יותר על עצמי, אולי אני אבין קצת יותר דברים לגבי עצמי. ואז היא אמרה לי, למה לא? כאילו, ואז לא יודעת למה, כאילו, לא ישר לקחתי את זה ברצינות, ואחרי חצי שנה, באמת אני זוכרת שנרשמתי לקורס, היא אמרה לי שנפתח קורס, ואז אמרתי, טוב, יאללה, אני ארשם, מה יש לי להפסיד? ונרשמתי, והגעתי ללימודים, ובאמת נפתח בפניי עולם. אז אני מבינה את המקום של הסקפטיות, גם אני הייתי במקום הזה, והיום אני לא יכולה להתכחש פשוט לכל מה שאני רואה מול העיניים שלי, לייעוצים שאני עושה, ולנשים שמגיעות אליי, וכאילו, אני פשוט רואה כמה שזה נכון, וכמה שזה מכוון, וכמה שזה יכול לעזור לבן אדם שנמצא בצומת דרכים בחיים שלו. אז זה די מוכיח את עצמו עבורי. אוקיי, אז קודם כל תשובה מהממת, וגם ממש מפתיע לשמוע שבאת לזה ממקום ציני. יש לי שני דברים להגיד. כן. אחד זה שבאמת כל הקטע שאמרתי על ההתחלה של הקורס, זה באמת היה איזשהו רושם ראשוני. אחר כך, באמת שככה, כולם פתחו אותי גם עם הנומרולוגיה, וגם עם כל אחד עם מה שהוא הביא, זה בסוף אנשים, וזה לא משנה מה יש לכל אחד, ואני יכולה להגיד שגם אני עשיתי איזשהו תהליך עם עצמי בנושא הזה. דבר שני, לגבי זה שאת בעצם באת גם ממקום שיפוטי, ובסוף מצאת משהו שעובד לך, משהו שגם הצלחת לעשות בתוכו תהליך. כאילו, איזה מדהים זה שבסוף, אגב, גם אני באתי לקורס אימון, ואני חושבת שזה מה שהיה לי נורא, כאילו, הפעיל אותי בהתחלה עם הנומרולוגיה, או מה שזה לא יהיה, כאילו, כל אחד והעולמות שהוא בא מהם, זה באמת לבוא ממקום נורא ציני, ממקום שאני הייתי בו בחיים. ופתאום לגלות, אגב, גם אימון בפני עצמו, יש תדמית לקואוצ'ינג, יש כאילו הרבה דברים ברקע של הדבר הזה. וגם אני, אחרי שהורדתי את המגננות, ולאט לאט ראיתי שדברים עובדים לי, ואני עברתי תהליך בתוך עצמי, אז גם אני מחדש גיליתי והתאהבתי בעולם הזה. אז באמת, זה נכון שכאילו יש דברים שאנחנו מתחברים אליהם מתוך המקום של, הנה, אני ראיתי על עצמי, ואני רוצה עכשיו להעביר את זה הלאה לאנשים אחרים. ממש ככה. אני ממש מרגישה שזה חלק מהשליחות שלי. גם את יודעת שאני הולכת לפתוח קורס נומרולוגיה, אני ממש רוצה להעביר את זה הלאה. לא. כן, אני רוצה להעביר את זה הלאה, כי אני חושבת שיש בפי בשורה, שצריכים להכיר אותה. מה זאת הבשורה הזאת? תנסי לחדד אותה. הבשורה הזאת זה וואי, אני באמת מנסה לחשוב איך לדייק את זה כזה למשפט שיהיה בול קליעה, אבל אני חושבת שזה תורה שלמה. כאילו זה ממש, גם היום שאני עושה ייעוצים נומרולוגיים, אז מאוד קשה לי לכמת את כל הידע לשעה, שעה וחצי של ייעוץ. אני לא סתם רוצה ללמד את זה, כי אני מרגישה שאנשים צריכים ללמוד את זה כדי להבין איך העולם, איך דברים עובדים. ואני ברגע שהתחלתי ללמוד נומרולוגיה, אני כבר לא שיפוטית כלפי אנשים. אני חייבת להגיד לך, כאילו אני בן אדם במהות שלי, אני חושבת שאני מאוד ביקורתית, בעיקר כלפי עצמי, אני מאוד מאוד ביקורתית, וגם אצלי יש המון סטיגמות על דברים כאלה ואחרים, אבל הנומרולוגיה גרמה לי להבין שכל אחד מתהלך עם האמת שלו והדרך שלו, כולנו שונים בסופו של דבר, וכל אחד רואה את העולם מזווית אחרת. ואני פשוט כבר לא שופטת יותר מדי אנשים. אני מבינה כאילו למה אנשים מתנהגים כמו שהם מתנהגים, על פי הנומרולוגיה. אז באמת בא לי להעביר את זה הלאה, שאנשים ידעו שיהיה להם את הכלי הזה, שיוכל לעזור להם בחיים. גם להבין אנשים, גם להבין את עצמן, איך הם מתנהגים, למה הם מתנהגים ככה, מאיפה זה מגיע, להבין גם את השנה האישית שהם נמצאים, את הטיימינג כאילו לשחק עם זה, אין, זה עולם מבחינתי. האמת שאומנם זה פודקאסט שהוא אודיו, אבל אם מישהו אחר כך יראה את הסרטון, הוא יראה כמה בשפת גוף שלך, רואים שזה כאילו נורא בוער בך, אבל אני ממש מתחברת לפעול מתוך המקומות שקודם כל ראית על עצמך שעבדו, ודבר שני, איזושהי תשוקה של גם להעביר את זה הלאה, כי גם לאחרים זה יכול לפתור בעיות, גם לאחרים זה יכול לסדר משהו, וגם מהמקום לא רק האימוני, אלא מהמקום של ללמד את מה עומד מאחורי זה. אני נורא מתחברת לזה, ואני עפה על זה שאת כאילו כבר חושבת הלאה וללמד את זה ולעשות את זה. תגידי, יש איזו נקודת מפנה שכאילו שם הרגשת שהנומרולוגיה, את אומרת, עכשיו אני רוצה את זה, כאילו זה אני יודעת שזה מה שאני רוצה לעשות. מבחינת מקצוע את מתכוונת? מבחינת מקצוע, מבחינת אפילו איזה רגע של הערה שאת אומרת, זה פתח לי משהו ואני לא יכולה, כאילו החיים שלי עכשיו הם מהנקודה הזאת. אז קודם כל כן, אני חושבת שברגע שהתחלתי ללמוד נומרולוגיה, משהו נפתח. כאילו,
אני זוכרת מהשיעור הראשון, שככה למדנו על המספרים, והתחלנו, משיעור לשיעור הרגשתי שאני פשוט נסחפת בקסם של הכלי המטורף הזה, והרגשתי איך ככל שאני רוכשת יותר ידע בעולם הנומרולוגיה, גם אני משתנה. כאילו, הרגשתי שזה פשוט משפיע על כל החיים שלי, שאני פשוט רואה את הדברים בצורה אחרת, אני מבינה את עצמי בצורה אחרת, וזה גרם לי להבין יש לי יכולות שאני לא משתמשת בהן, יכולות שבתוך תוכי ידעתי שקיימים, אבל לא הבאתי אותם לידי ביטוי. מה זה היכולות האלה? יכולות של אסרטיביות, עשייה, משימתיות, פוטנציאל מאוד גבוה לעולמות הטיפול וההדרכה והייעוץ, דברים שככה במשך 6 שנים חיפשתי את עצמי. לא ידעתי מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדולה, באמת. מה עשית לפני זה? עבדתי במשרד רואי חשבון, הייתי מנהלת מחלקת שיווק, ניהלתי עובדים וצוותים, וככה הייתי בתפקיד יחסית בכיר, כאילו ממש ונוח ומקום מהמם ואנשים מדהימים, ופשוט ב6 שנים האחרונות, 15 שנה עבדתי שם. וואו. וב6 שנים האחרונות הרגשתי שאני כבר לא מביאה את, כאילו, לא, היה לי רגיל כזה, לא הרגשתי שאני מממשת את עצמי, מגשימה את עצמי, והרגשתי שאני מתחילה לרצות דברים אחרים. ואני זוכרת שהיה המון שנים שפשוט הייתי תקועה, לא ידעתי מה, הלכתי ללמוד צילום. אמרתי, טוב, אני אלך ללמוד צילום, אולי זה ככה יפתח לי משהו, והלכתי ללמוד צילום, וממש אהבתי את זה, והתחלתי גם לצלם קצת בתשלום, אבל אז הבנתי שזה יותר כתחביב, פחות כקריירה. כלומר, יש משהו שיכול להיות שהוא מושך אותנו, אבל הוא לאו דווקא סביב המקום של הייעוד או הקריירה. מה תגידי למי שאומר, אוקיי, אבל את יכולה פשוט לשאול אותי, במה אני טוב, מה באתי לעולם, מה הניסיון שלי, מה הנומרולוגיה מוסיפה פה? הנומרולוגיה יכולה הרבה פעמים לפתוח לך זווית שלא חשבת עליה. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שמאוד מודעים ומכירים את עצמם, ויכולים להגיד, אני טוב בזה וזה ובזה, אבל הרבה פעמים כשאני פותחת להם מפה נומרולוגית, אז יש עוד אלמנטים שנכנסים לתמונה, כמו למשל, הגיעה אליי מישהי שהיא עובדת בכלל כאחות בבית חולים, והיא יודעת שהיא מאוד טיפולית במהות שלה, יודעת שיש לה את היכולות של טיפול, וככה להיות שם בשביל האחר, נתינה, והמפה שלה הראתה גם שהיא מאוד מאוד יצירתית, שיש לה יכולות של יצירתיות, בין אם זה מחשבתית או מעשית, והיא לא מביאה אותם לידי ביטוי, ואז בפגישה איתה הבנו שכשהיא הייתה קטנה, היא הייתה מאוד מאוד אוהבת לצייר, והיא הייתה גם בחוג ציור וכזה, וזה הלך לאיבוד בדרך, והיא הגיעה לנקודה שהיא מרגישה שהיא כן אוהבת את מה שהיא עושה, אבל אין לה איזה פשן מיוחד. והמקום הזה שככה, זה כמו סוג של מראה, זה ממש אני באה ומראה לך מה המספרים והצופן שלך מראה לגבייך, והרבה פעמים כשבן אדם פוגש את זה מול הפרצוף פתאום, אז נופלים לו הסימונים, פתאום הוא מבין כאילו, רגע, יש פה דברים ששכחתי לגבי עצמי, יכול להיות שהייתי מאוד מודע ליכולות שלי והכל, אבל יש עוד דברים שאולי לא שמתי לב אליהם, או דברים שזנחתי מהעבר ומהילדות שלי. בעצם אם אני מקבילה את זה לעולמות אימוניים, אז אני אומרת, קודם כל יש פה איזשהו קיצור דרך לתודעה, ולדברים ששכחתי או שהם נשארו מאחור. נכון. דבר שני, יש פה אולי גם איזשהו אפשרות לבטל אמונות מקבילות על עצמנו. למשל, את אומרת, אני נושאת איתי אמונה שאני לא יצירתית מספיק, אבל אם את באה ואומרת לי, היי, יש בך יצירתיות, נכון. יכול להיות שאני אצליח לשנות את הקו מחשבה הזה, ואיזה דברים יכולים לצמוח משם. נכון, חד משמעית. זה גם מאוד יכול לעזור, דיברנו על אנשים שככה מודעים לעצמם, אבל יש גם המון אנשים שהלכו לאיבוד בדרך. יש אנשים שאותי הנומרולוגיה פגשה במקום הזה, שהלכתי לאיבוד בדרך, כבר לא ידעתי במה אני טובה. לא ידעתי מה אני רוצה לעשות, לא ידעתי במה אני טובה, והנומרולוגיה ממש, זה כמו מפת דרכים, אני קוראת לזה, כמו צידה לדרך. את כאילו לוקחת איתך ידע שיכול לכוון אותך להמשך הדרך, כמו ווייד. וקורא לך שיש מישהו שנגיד אומר, וואלה, לא מסכים עם המפה הזאת, אני חושבת שהיא לא מגדירה אותי, או אני לא... אז וואו, כאילו, בא לי לענות לך שכן, אבל לא יצא לי. כאילו, לא יצא לי להתקל במישהי שעשיתי לה מפה וייעוץ נומרולוגי, ואמרה לי, לא מסכימה. כמעט תמיד, כאילו, כן יכולים להיות חלקים שוואו, אני לא יודעת עד כמה זה בא לידי ביטוי בחיים שלי, אבל ברוב הפעמים, אם לא בכל הפעמים, בייעוצים שאני נותנת, אני ממש רואה שאנשים כאילו, מאיפה היא יודעת את זה? לוקחים את זה. כן, מה זה כאילו, כן. ותגידי, אם אנחנו באמת מדברות גם על אימון וגם על נומרולוגיה, מה בקודם? מה, כאילו, איך זה משתלב? אז כדי להסביר לך את זה, אני צריכה להסביר שנייה את הסיפור שלי.
אז אני התחלתי באמת ללמוד נומרולוגיה, כמו שסיפרתי לך, והנומרולוגיה מאוד מאוד פתחה לי את העיניים, ומאוד הכווינה אותי לגבי תחומי עיסוק שיכולים להתאים לי, ואיפה אני יכולה כזה להגשים את עצמי ואת הייעוד שלי. ואמרתי, אוקיי, מעניין, כאילו אני ממש מתחברת, פתחתם לי איזה נקודה, אבל רגע, מה אני עושה? איך אני מביאה את זה? כאילו, מה? אוקיי, אני צריכה להיות מדריכה, מלמדת, מטפלת בעולמות האלה, אבל איך אני מביאה את זה לידי ביטוי? איך אני עושה את הדבר הזה? הרגשתי שכאילו זרקו על הידע, ואני צריכה עכשיו ללכת ולפתח את עצמי. ואז אמרתי, טוב, אני אלך ללמוד קואוצ'ינג. קראתי קצת על עולם הקואוצ'ינג והאימון המנטלי, והבנתי שזה ממש לפרק את המטרה שלך למשימות, וככה לאט לאט לעשות צעדים פרקטיים כדי להגיע למקום הזה. עכשיו, גם אני מאוד אוהבת להגדיר את הייעוץ הנומרולוגי שלי כנומרולוגיה פרקטית. זאת אומרת, אני פחות לוקחת את הנומרולוגיה למקום של חיזוי עתידות, אלא יותר למקום של העצמה אישית, יותר למקום של מה המספרים שלך מראים לגבי התכונות הדומיננטיות שלך, לגבי החוזקות שלך, וממש להעצים אותך. ואמרתי, אוקיי, אז אני יכולה לשלב עם זה גם את עולם הקואוצ'ינג, שבאמת ייקח את הפרקטיקה של הדבר הזה, והלכה למעשה, אני אעשה תהליך עם מתאמנות שיגיעו אליי, ואני אעץ להם מבחינה נומרולוגית מה נכון להן לעשות מבחינה מקצועית, מבחינת הייעוד שלהם, כי זה גם הסיפור שלי, וזה מה שככה עניין אותי. ולאחר מכן נעשה תהליך של בואי נעשה את זה בפועל, בואי נתחיל לצעוד את הדרך, ואני קוראת לו מפוטנציאל למימוש, כי כאילו הפגישה הראשונית היא יותר הפוטנציאל שלך, והמפה הנומרולוגית, ולאחר מכן זה באמת בואי נתחיל לעשות את הדרך לשם. מהמם, אז בעצם אם אני שנייה מסבירה את זה גם למי שלא ממש מכיר את עולם האימון, בעצם באימון אנחנו מחלקים את זה לשלושה שלבים. אנחנו מתחילים כמו שאמרת, הפגישה של המיפוי, באימון זה יכול להיות כמה פגישות. אז בעצם אני אסביר למי שלא מכיר כל כך את עולם האימון. באימון אנחנו מתחילים מבינג, למפות את השטח, לראות איפה האדם נמצא, מה יש לו, מה המצב המצוי ולאן הוא רוצה להגיע. אחר כך אנחנו עוברים לשלב של having, אנחנו בודקים מה יש לו, במה הוא יכול להשתמש ולאן הוא רוצה בעצם לקחת את כל זה, ובסוף זה מגיע גם לשלב הדוינג, כמו שאת אומרת. אז בעצם אני ממש כאילו חידשתי, כי אני רואה פה ממש איזה היגיון פנימי באיך את משתמשת בנומרולוגיה, ואיך האימון בא לידי ביטוי ביחד. ממש. עכשיו, בא לי לשאול אותך לגבי הקהל שמגיע אלייך. גם תסבירי לי את מי את פוגשת, וגם אם את רואה ביניהם איזשהו מכנה משותף. אז קודם כל, כן, אני רואה מכנה משותף. אני פוגשת בעיקר נשים, אני פונה לנשים. גם הנשים, אגב, גם גברים קצת, אבל בעיקר נשים, שמרגישות תקיעות בקריירה, כמו שאני הרגשתי. מרגישות שהן לא יודעות מה הן רוצות לעשות, במה הן רוצות לעבוד, הן מרגישות תחושת ריק מסוימת לגבי העשייה שלהן, והן רוצות למצוא את הדרך לגבי מה נכון להן, לעשות תעסוקתית. אז אני פוגשת בעיקר נשים או פתאום נהפכו להיות אימהות, ומשהו השתנה אצלהם בראייה. גם על פי הנומרולוגיה, אגב, ברגע שאנחנו הופכים להיות אימהות ומביאות ילדים לעולם, אז גם המפה הנומרולוגית שלנו משתנה, וכל ילד מגיע עם הדרישות שלו. מעניין. כן, כל ילד מגיע עם המספרים והדרישות שלו, שמשפיעים אוטומטית גם על המפה של האימא. ואני רואה הרבה נשים שפתאום יולדות, ופתאום הכל משתנה אצלהם, הן פתאום נמצאות במקום עבודה שעד לפני שנה הם מאוד אהבו, יכול להיות, ופתאום הן לא רוצות יותר להיות שם, הן רוצות לעשות איזו הסבה ממש מטורפת 180 מעלות. אז אני פוגשת הרבה גם אימהות שככה רוצות לעשות הסבה מקצועית, אבל הן לא יודעות למה. או שהן יודעות, אבל הן מפחדות להגיד את זה בכל רם, כי זה וואו, כאילו, הם עבדו במשהו אחד, פתאום הם רוצות לעשות משהו אחר לגמרי, שכאילו, מה יגידו, ומי אני, וכאילו, מאיפה הבאתי את זה. כאילו, הסיפור הקלאסי הזה של לוותר על המון דברים, וללכת רגע באיזה דרך שהיא לא ידועה, אבל כאילו, בסוף זה הייעוד הזה יותר חזק. נכון, זה משהו שכאילו חזק מהן, ממש ככה. אני רואה את זה בעיקר אצל אימהות. אגב, אני פוגשת גם נשים שעשו תואר של המון שנים, ופתאום הן לא רוצות להתעסק בו בכלל, כמו למשל רואות חשבון, שלומדות 6 שנים עם סטאז', עם התמחות, ובסוף הן בכלל רוצות לעשות הסבה לתחום טיפולי. אני נפגשת גם עם הרבה נשים שהן לא יודעות מה הן רוצות. הן פשוט יודעות שהן לא נמצאות במקום שנכון להן. שזה המקום הכי קשה להיות בו. ממש, כי אתה לא יודע לשים את הנקודה. אתה כאילו, מצד אחד, את אומרת, אוקיי, לא רע לי.
יש לי תנאים סבבה, עבודה סבבה, אנשים סבבה, אבל משהו בפנים לא טוב לי. זה גם לא רק העבודה, זה כל המעטפת, יש לי משפחה, את מסתכלת על כל החיים כמכלול, את אומרת, למה אני מתלוננת? כאילו, יכול להיות שאני סתם כאילו... נכון, אני פריבילגית. ממש, אני פריבילגית, כאילו, זה פריבילגיה עכשיו ללכת להגשים את עצמי. מי אני שאני אלך להגשים את עצמי? אנשים אין להם עבודות, לי יש עבודה מסודרת, אני בקביעות, תנאים טובים, אז למה שאני עכשיו יערער את הכל ואלך לחפש את עצמי? כאילו, למה? ואני לא מדברת על אנשים שיש להם גם משכנתאות וילדים ומשפחות, וזה הופך להיות עוד יותר. אז זה המקום שבעיניי באמת הכי קשה להיות בו, המקום הזה של חוסר ודאות של, אני יודעת שאני לא נמצאת במקום שנכון לי, אבל אני לא יודעת לאן אני רוצה ללכת, אני לא יודעת מה אני רוצה לעשות. ואם אנחנו כן מסתכלים על המקום שכאילו יודע בוודאות שזה לא המקום שלו, למה לדעתך עדיין כל כך הרבה אנשים, למרות שהם יודעים שהם כאילו חיים על אוטומט, קמים לעבודה שהם לא אוהבים, לא אוהבים את הבוס, או לא אוהבים את מה שהם עושים, או לא ממצים את הפוטנציאל שלהם והדברים שהם טובים בהם, למה עדיין בכל זאת קשה לבוא ולהגיד, אני עושה שינוי, או אני בכלל צריך שינוי, למה זה בכלל כזה משהו שכל מי שאני אדבר איתו על זה, יזדהה עם התחושה הזאת. כן, עם התחושה של הפחד לעשות שינוי. אני חושבת קודם כל אני פוגשת את זה הרבה, וזאת גם אחת מהסיבות שעשיתי את התהליך, ולא רק ייעוץ נומרולוגי, אלא באמת תהליך ממוקד של קואוצ'ינג, כי מעבר לייעוד, וכשיגידו לך מה את צריכה לעשות, או מה נכון לך, ליכולות שלך, ומה הפוטנציאל שלך, גם יש המון חסמים פנימיים, אנשים מתהלכים עם אמונות מגבילות, עם פחד, ממה יגידו, ומחסומים פנימיים, פרפקציוניזם, אני נתקלת בהמון נשים שהן מאוד פרפקציוניסטיות, והן מפחדות לזוז, למה? כי הן מפחדות להיחשל, ומה, אז הם יעזבו עכשיו הכל, ואם זה לא יצליח, ואם הם לא ימצאו את עבודת החלומות שלהם, ואם הם לא יגשימו את הייעוד, אז מה יגידו, ומה אני אגיד על עצמי, וביקורת, ויש כאן המון דפוסים, שככה יכולים לנהל את העסק הזה, ולגרום לך להישאר תקועה, ולא לזוז. ובסופו של דבר, אני רואה שהכי נכון זה להתחיל לעבוד על האמונות המקבילות ועל היכולת ועל תחושת המסוגלות שלך, כי ברגע שאת עובדת על המקומות האלה בדיוק, אז גם הדברים בפועל משתנים, זאת אומרת, בחיים שלך, כי את משתנה. אז זה מהבחינה הזאת. מהמם. תגידי, בא לך אולי באמת לתת איזה עצה או איזה טיפ למישהי שמרגישה שהיא במצב הזה של התקיעות, במצב הזה שלה, בפנים היא רוצה לזוז, אבל היא פשוט לא יודעת מה לעשות עם זה. כן, כן, וואי. יש לי עצה שאני חושבת שאני לקח לי 30 שנה להבין אותה. שזה מטורף מצד אחד, אבל כן, לקח לי 30 שנה להבין שאני אף פעם לא אהיה 100% מוכנה. אין דבר כזה 100% מוכנות, ואין את הטיימינג המושלם, וגם בתור נומרולוגית אני אומרת את זה, אין את הטיימינג המושלם, זה עכשיו, תתחילי לזוז, תתחילי לעשות, גם אם זה בצעדים קטנים, אני לא אומרת מחר, תקומי, תעזבי את העבודה שלך, ולא יודעת מה, אבל תתחילי לייצר תנועה בחיים שלך, ותפסיקי להגיד, זה לא מתאים עכשיו, זה לא הזמן הנכון, שהילדים יגדלו, שאני אסיים את התואר, כי כל פעם יהיה משהו, ותני לי להגיד לך משהו, זה כל פעם, זה כמו מוטציה, זה כל פעם הולך ונהיה יותר גדול, כל פעם יש עוד משהו ועוד משהו, ופתאום משכנתה ועוד ילד, וזה... תמיד יהיה משהו שישאיר אותך, לומר, זה לא הטיימינג הנכון לי. אז פשוט תתחילי לזוז בצעדים קטנים, תתחילי להיות בעשייה, ותתחילי להיפתח לרעיונות חדשים, שאפילו אולי לא חשבת עליהם עד היום. מה לדעתך באמת יכול להיות צעד ראשון קטן? אז אני חושבת ללכת להירשם לאיזה קורס שמעניין אותך. יש לי מתאמנת שאני נתתי לה משימה, היא מאוד יצירתית אגב, זה לא אותם, שיש לה ליד הבית סטודיו לכדרות, והיא כל פעם עוברת ליד המקום הזה, וכזה מאוד בא לה, אבל היא כאילו, מה אני עכשיו כזה? מה אני אעשה שם? ואמרתי לה, תחשבי על זה ברצינות שנייה, למה שלא תלכי, כאילו, מה יש לך להפסיד? למה שלא פעם בשבוע חוג, תלכי לעורר את המקומות הרדומים האלה, לעורר את המקומות שפתאום יש לך איזה זיץ של תשוקה מסוימת. תתחילי לטעום, תתחילי לעשות. לאט לאט מהדברים האלה, דברים יתחילו להיפתח. אבל כן הייתי ממליצה להתחיל לטעום מדברים שככה מסקרנים אותך, גם אם זה בקטנה. להתחיל לגרות את האזורים האלה. להיות בתנועה. כן. אוקיי, ועוד שאלה שהיא לדעתי אולי הכי חשובה, זו גם שאלה ששאלו אותי ככה באינסטגרם שפרסמנו שאלות לקראת הפודקאסט. בעצם יש את הנומרולוגיה ויש שזה סוג של ייעוץ, ויש את האימון, שזה באימון אנחנו יודעים שהתשובות אצל האדם, ואנחנו כמאמנות, אנחנו באות ושואלות, אנחנו לא באות ומייעצות ולא אומרות כלום. אז
איך זה מסתדר אצלך? נכון. איך את עובדת? את רואה את עצמך יותר בתור יועצת, או יותר בתור מאמנת? אז אני אסביר. אז כמו שאמרתי, אני את עולם הנומרולוגיה לוקחת ככלי להעצמה, פחות לכלי לחיזוי עתידות ודברים כאלה ואחרים. אני כן אוהבת, כשאני מייעצת לבחורה שמגיעה אליי למפה נומרולוגית ואבחון, אני אוהבת לפרוס בפניה את האופציות שאני רואה במפה הנומרולוגית שלה, אבל בסופו של דבר, אנחנו עושות חשיבה משותפת, זאת אומרת, אנחנו דגות מתוך המפה הזאת, מה נכון לה. אני לא אבוא ואגיד לה, את צריכה להיות רופאה, וככה כתוב לך במפה. אין דבר כזה, אני לא זאת שאחליט. אגב, גם על פי הנומרולוגיה, הכל צפוי והרשות נתונה. בסופו של דבר, המפה שלך יכולה להראות לך המון יכולות ופוטנציאל מאוד גדול, אבל בסופו של דבר, אם את לא תעשי כלום, אם את לא תתחילי תהליך כלשהו, תתחילי לרצות את זה, באמת, זה לא יקרה. זה לא ייפול עלייך מהשמיים. כלומר, בכל מקרה זה צריך לבוא ממך. חד משמעית, ואני מאוד אוהבת את האבחונים הנומרולוגיים, להעביר אותם סוג של ייעוץ, אבל גם אימוני כזה, זה פחות את צריכה לעשות א', ב', ג', ד', אלא יותר, זה מה שמתאים לך, בואי נחשוב שנייה ביחד איתך, מה את חושבת, ואיך את רואה את זה, בא לידי ביטוי בחיים שלך, בואי נחשוב איך אפשר להביא את זה. אז ככה אני רואה את המקום של הנומרולוגיה, ואני חייבת להגיד שבהתחלה זה קצת סתר לי, כאילו אני זוכרת שבהתחלה גם כשהתחלנו ללמוד, בחודשים הראשונים היה לי מאוד קשה, כי הרגשתי שכאילו, רגע, אני באתי ללמוד קואוצ'ינג כדי להעצים את הנומרולוגיה, כאילו, לשלב את שתי העולמות האלה ביחד, ופתאום באה ירדן ואומרת, התשובות נמצאות אצל המתאמן, מי אתה, כאילו, ואמרתי, רגע, אבל איך אני אשלב את הנומרולוגיה בעולם הזה בכלל? ופשוט ראיתי שאני לא יכולה לוותר על העולם הזה, כי באמת, כאילו, הוא ממש יכול לעשות פלאים ולעזור. אז אני פשוט מביאה אותו ממקום של ייעוץ יותר, ויותר כזה אימוני, פחות... וברמת הזהות, איפה את חושבת שאת כאילו יותר מגדירה את עצמך? אני חושבת שאני יותר מאמנת. כן, אני יותר מאמנת. אני משתמשת באלמנטים וכלים מנומרולוגיה, אבל התהליך עצמו מאוד מאוד חשוב לי. מעבר לייעוץ חד פעמי, אני יותר מאמנת, אני אוהבת להוביל תהליכים. ממש מתחברת לזה, וכאילו, אני גם רוצה להגיד ממש פתחת לי פה איזה משהו, גם על העולם שלך, גם אפילו איזה שיעור בשיפוטיות כזאת, שאני מרגישה שזה היה חייב לקרות בפורמט הזה, כאילו השתלבטתי אם לשלוח לך לפני את השאלות, ואמרתי, לא, אני אבוא ואני אעשה לך אמבוש. אני מתקילה אותה. ראית, אבל אני לא ביקשתי את השאלות, אמרתי, טוב, אני באה, אני זורמת. אז מה היה לנו כאן היום? דיברנו על הפער בין אימון לנומרולוגיה, על מה קורה כששמים רגע את השיפוטיות בצד, ועל איך דווקא מהמקום הכי לא צפוי יכולה להיפתח דלת. אני חושבת שבסוף זה לא משנה אם את מתחברת לרוח, לפרקטיקה, לאימון, לנומרולוגיה. אם זה עובד לך ואם זה עובד לאנשים אחרים, זה מה שמשנה. מה שחשוב זה שלכל אחד יש את הדרך שלו, והיום יש מלא כלים, מלא שיטות, מלא מאמנים, מלא מטפלים, ואנשים אומרים שזה עובד להם. אז כאילו, מה זה משנה במה אני מאמינה, או אפילו מה אני, יודעת מה, גם אם אני עכשיו חושבת שנומרולוגיה זה על הפנים, וכאילו מי הולך לעשות את זה. נכון. בסוף, את חיה בייעוד שלך, את עוזרת לנשים למצוא את הייעוד שלהם. נכון. זאת השורה התחתונה. ואני גם באמת מאמינה שיש מקום בעולם האימון, בעולם הטיפול, זה לא תמיד אותם עולמות, אבל יש מקום לכולם. ואת יודעת מה, אפילו אני יכולה להגיד לך יותר מזה, כאילו אפשר להגיד, רגע, הפודקאסט שלי, אני ואת כאילו יושבות על אותה משבצת, גם אני מתעסקת בעולמות האלה של קריירה ושל ייעוד, וגם אני כזה מרגישה שאני קצת יותר פונה לנשים, אז כאילו מה האינטרס שלי לבוא ולהביא אותך? אבל לא, אני באמת מאמינה שאין פה באמת תחרות, כי באמת מי שתבוא אליי או מי שתבוא אלייך, זאת כנראה לא אותה אחת. תודעת שפע. תודעת שפע. יש מקום לכולם. לא, אבל זה באמת נכון. נכון, אני לגמרי מסכימה איתך. כי מי שתבוא אלייך היא מישהי שהתחברה אלייך, ומי שתבוא אליי היא מי שהתחברה אליי, וזה לא חייב לבוא אחד על חשבון השני. חד משמעית. חד משמעית. וזה תמיד הכי מדויק ונכון. לגמרי. אז אם אהבתם את הפרק, אני ממש ממש אשמח שתשתפו אותו עם מישהי שצריכה לשמוע את זה בדיוק היום, בין אם זה השיחה שלנו על ייעוד ובין אם זה המקומות האלה על נומרולוגיה, ואם אתם כאן בפעם הראשונה, תעברו גם על פרק אחד, שזה פרק מעולה על כל הנושא של ייעוד, ותישארו איתנו גם לפרקים הבאים. תודה נפעל, היה לי מה זה כיף. בשמחה, ממש נהניתי, באמת. באמת. עבר מהר. עבר באמת מהר, מה? אין לך עוד שאלות? תשאל אותי. נוסיף בעריכה. נוסיף. יאללה ביי. ביי.